שלום לכם, שמי ליאוש קלרש ואני בעלת תיווך דבוטון בסביון. משרדנו הוא משרד בוטיק המתמחה בנדלן בסביון, קיים מעל 47 שנים. אני דור שני למשרד שהוקם על ידי אמי אסתר דבוטון לפני 47 שנים. כולנו גרים ביישוב מעל 45 שנה, מעורים בכל הפעילויות שישנן בציבור, חברתית ועסקית, וכפועל יוצא מזה, אנחנו חשופים לכל מידע רלוונטי לגבי נושאי סביון, דברים שכמובן מאוד עוזרים לנו בפעילות התיווכית היומיומית. אנחנו מחזיקים בכמות הנכסים שבטיפולנו הבלעדי הגדול ביותר. יש לנו את מאגר הנכסים הזולים והיקרים כאחד מהגדולים ביותר. בסביון ובקהילה העסקית קיימת תמימות דעים לגבי יושרנו והרמה הגבוהה של העבודה שלנו. הרשו לי לא להיות צנועה ולהדגיש את העובדה שאנחנו נחשבים למכובדים שבמתווכים ואנחנו נהנים מיוקרה ללא עוררין. המוניטין שלנו נבנה במשך עשרות שנים והאמינות והיוקרה שלנו לא נסדקה אף פעם. ואני יכולה להגדיר את עצמי כי אני לא סתם מתווכת אלא המתווכת, בוודאי כשמדובר בתיווך נכסים בסביון. אז אם אתם מחפשים לקנות בית בסביון, קטן, צנוע, על חצי דונם, גדול, מפואר, חמישה דונם, או אולי אפילו לזכור, ואתם לא מכירים את סביון, ואתם רוצים לראות את סביון ולהכיר אותה בעיניים שלי שמכירה ואוהבת את סביון עשרות שנים, אני מציעה לכם להתקשר אליי ותצטרפו אליי לסיבוב היכרות בסביון. להתראות.